איזה כיף לי שסוף סוף מצאתי את זה. קניתי פירות וירקות קראנצ'ים ב-250 שקלים, בואו ניתן הכל ביחד. נתחיל עם הטעם שהכי מסקרן אותי, הפסיפלורה. זה כאילו חמוץ מתוק כזה, 7 מתוך 10. נעבור לטעם הבא, לשועית. היא ברמות. 9 מתוך 10. נעבור למנגו. כאילו המנגו נדיר, אבל הוא קצת חסר טעם, אז ניתן לזה 5. נעבור לטעם הבא, קיווי. לא אהבתי. 2 מתוך 10, אין איזה טעם. נעבור לטעם הבא, אפרסק. ככה זה נראה. לזה בכלל אין טעם של אפרסק. בעיניי הטעמים הכי מוצלחים זה השועית והפסיפלורה. ביי.